נחשו איפה אנחנו נמצאים, בטוסקנה או בפרובנס. אז לא ולא, אנחנו בגלבוע. ופה בחוות התבלינים, יחד עם ישראל, אנחנו נבשל סלק ממולא. אהלן. היי, סלק ממולא? קדימה. אז יאללה. מה עושים? קודם כל עם הסלקים. דבר חולטים? ראשון, כן, נחלוט את הסלקים. למעשה נבשל אותם כי סלק דורש בישול ארוך. מה זה בישול ארוך? 45 דקות עד שעה, תלוי בגודל הסלק. שמתי לב להם לחת את המים. אין שום צורך שהסלק יקבל את הטעם של המליחות מהמים. זה פרי מתוק ואנחנו רוצים לשמור על הטעם המתוק שבו. הבנתי. אז 45 דקות 45 דקות ושכחנו ממנו. הבנתי. אז מה עושים עכשיו? עכשיו אנחנו מתחילים להתעסק עם המליט של הסלק. יאללה. למעשה זה הבשר. קדימה. דבר ראשון שאנחנו נעשה, בצל לבן, ניקח אותו ונפרוס אותו. בינתיים תן לי לעשות משהו גם. בכיף, יקירתי. מה? פירות יבשים. אם את רוצה, בבקשה, את יכולה לעזור לי לקחת את המשמש ואת הדבלה. אוקיי. אוקיי? דבלה, תאנה מיובשת בעצם. נכון. זה בסדר, זה בעברית דבלה, ואנחנו דוגלים בעברית. אוקיי. זה בסדר, אנחנו מורידים את העוקץ של הדבלה. כן, לא רוצים את הקשה הזה. על מנת שלא יישאר לנו בזמן הבישול. אנחנו משטחים את הדבלה, ואנחנו מתחילים לפרוס אותה לרצועות. על מנת, אני לא אעשה לך את כל העבודה, אני רק אראה לך דוגמה. אוקיי, ורק אנחנו עושים קוביות. טוב, נראה לי נסתדר. אני מקווה בשביל יאללה. בהצלחה. במקביל, אני פורס את הבצל, אוקיי? ואנחנו נכניס לו לתוך מחבת, שיהיה בה שמן קנולה. שמן קנולה חם? שמן קנולה מחומם. מחומם. אוקיי? אנחנו רוצים למעשה לתת לבצל, להוציא ממנו את הסוכרים ולגרום לקרמל ללא סוכר לבן. אנחנו משתמשים בסוכר שנמצא בתוך הירק. אנחנו למעשה מפרקים את הבצל, מתחילים. אתה לא קוצץ אותו דק. לא, לא, אני רוצה לשמור על הבצל שיראו אותו גם כמבשיל, ותוך כדי הזיגוג שלו והקרמל שלו, מה שאנחנו מקבלים, הבצל מצטמק, ואנחנו ממשיכים את הבישול עם הבשר. חיתוך שלך יפה מאוד, בדיוק. תודה. בדיוק זה הכיוון שרצינו. אנחנו רואים את הקוביות של הדבלה, ואחר כך היא תיעלם לנו בתוך הבשר. אני מוסיף את השמן ושופך אותה למחבת החמה. אנחנו שמים בערך 2.5-3 כפות שמן, וכשאני רואה שהוא מתחיל לעשן, למעשה זה הזמן שלנו להוסיף את הבצל. מחבת מעשן עם השמן, נקבל את הבצל. תוך כדי אידוי אנחנו מוצאים את הסוכר מתוך הבצל, ואנחנו רוצים לקבל את הצבע של הקרמל מהבצל ללא תוספת סוכר. הבנתי. אוקיי? תגיד לי, מה אני עושה עם המשמשים? נראה לי אני אסתדר לבד. אז אם ככה, אז אני לא אפריע לך. תודה. אפשר לראות שהבצל הוציא את הסוכר שבו, וקיבלנו את הצבע שאנחנו רוצים. אתה יודע שהבת שלי, ברגע שהיא רואה בצל מקורמל במחבת, היא יודעת שהיא הולכת להיות ארוחת טעימה. זה האמונה שלנו בבית. צודקת, יקירתי, את יודעת שבצל ומתוק וילדים, כל זה הולך ביחד. זה השלב עכשיו שאנחנו נוסיף את הבשר. איזה בשר אתה משתמש? אנחנו משתמשים בבשר בקר עם שומן של טלה. אני לוקח את הבשר, כמו שאמרנו, בשר בקר, שומן טלה, טלה אוהב מתיקות, אוהב קינמון. המטרה שלי עכשיו היא למעשה להוציא את הנוזלים מתוך הבשר. איך רואים את זה? אנחנו רואים שהבשר אדום, וברגע שהנוזלים יוצאים והבשר יתחמם, הוא מתחיל להאפיר. ישראל, אני סיימתי פה. זה מספיק? זה מספיק. חתכתי יפה. ואם את רוצה עוד עבודה, אז יש לנו עוד עבודה. יאללה. יש לנו אגוז שנקרא צנובר, שהוא נכנס גם כן למתכון. אבל מה לפני זה? אנחנו רוצים טיפה לקלוט אותו. כמובן. למה אנחנו קולים את האגוז? להוציא ממנו את כל היופי שבו. אקזקי. אז מחבת? מחבת. אני לא מוסיפה טיפת שמן, ובכלל שום שומן, כי יש מספיק בתוך הצנובר עצמו, ומה שמאוד חשוב זה לא להוריד מזה את העיניים, כי בשנייה זה נהיה, ואם זה נשרף, הלך הטעם וזה נהיה מריר ולא טעים. זה התחיל לקבל את הצבע, ואני מיד מוציאה את זה מהמחבת. בעצם אני עוצרת את הכלייה. אז איך מתקדמים? אנחנו רואים שהבצל למעשה האפיר כבר. נכון. אז עכשיו אנחנו נוסיף לו את הטיבול שלו. זה קינמון. טוב, זה כבש וקינמון, זה שילוב מנצח. שילוב מנצח, ממש כן. פלפל שחור גרוס, תבלין שאני מאוד אוהב. גם אני. בכלל, גם הקינמון וגם הפלפל זה תבלינים סופר בריאים, מרחיבים את הכלי דם, מלא בריאות במנה. עכשיו אני אוסיף טיפה מלח.
הדגש הוא על המילה טיפה מלח, כי אנחנו רוצים לשמור על המתיקות של המנה. ומה שנותן לנו את הקונטרסט למתיקות זה המליחות שבה. אוקיי. אז אנחנו נותנים טיפה מלח. אבל למלח יש עוד תפקיד, חוץ מלהמליח, זה הבישול עצמו, זה מוציא את המים, מכניס את המים. מה אתה אומר על זה? תראי, יקירתי, בגלל שאנחנו מאדים, נכון שמלח מייבש ומושך נוזלים. נכון. מתוך הרבה מוצרים. אבל מלח יש לו עוד תכונה אחת, שהוא גם מתפרק בטמפרטורה מסוימת, ואז המליחות הולכת. אז עדיף תמיד לבשל לקראת סוף התהליך של הבישול. הבנתי. התבלינים, בהתחלה, את המלח בסוף. בסוף. אוקיי? למעשה עכשיו נשאר לנו להוסיף רק את הסילן. אוקיי? הסילן זה גם משהו שהטלה מאוד אוהב. אבל אפשר להחליף, מי שלא סילן דבש, או רקז רימונים, כל דבר מתקתק יעבוד פה. רקז רימונים אולי פחות, אבל כן, אני מסכים, דבש, סילן, המתוקים האלה. חשוב שזה יהיה פיור וכמה שיותר קרוב לטבע, ולאו דווקא עם סוכר לבן. הבשר נמצא במצב של כמעט מוכן. מה שנשאר לנו זה עכשיו להוסיף לו את הפירות היבשים. אם את יכולה, בבקשה. אני אשמח. התפקיד של הפירות יבשים מאוד חשוב במנה, מלבד הטעם שלהם, גם הנראות שלהם. הם כמו תכשיטים, ממש. בדיוק. איתור למנה, אנחנו יודעים שבאוכל, לפני הפה והאף, העין אוכלת. נכון. להוסיף לו רק את הצנובר, שקלינו מקודם, שאת קלית מקודם, יקירתי. כנראה שיצא לך טעים גם. צנובר בפנים, הכל בפנים, אנחנו למעשה, הבשר שלנו מוכן. טוב, אני חייבת לטעום. בודק את הטיבול. בבקשה, יקירתי. מושלם. אפשר להמשיך? קדימה, קדימה. זה יורד הצידה. מה שנשאר לנו עכשיו זה להכין את הכלי הגשה. נכון. שזה הסלק. תיקח את הסלקים. נראה לך? אני אשמח. זה ביחד. מה שאנחנו צריכים זה ליצור בסיס לסלק. עליו זה יעמוד. בדיוק. אוקיי, ישר. למקם את המנה. אוקיי? ונתחיל ליצור איזשהו חור בתוך הסלק, לרוקן את כל הבפנים שלו, על מנת שנוכל להמחיל בפנים את הבשר. מה שאנחנו עושים, אנחנו יוצרים, מכירה את המוצר הזה? כפית פריזיין, למעשה זה סכין, לכל דבר. ואני מתחיל ממש לחפור בתוך הסלק. תשמע, הבנתי את הרעיון. אתה רוצה שאני אמשיך? בכיף, יקירתי. מה אני יכולה לעזור? רק בבקשה, אנחנו צריכים עכשיו לדאוג לפירה של האפונה. אוקיי. אוקיי? אז האפונה שלנו. האפונה. האפונה נמצאת פה, אוקיי? אז יש לי פה... התהליך של הפירה האפונה, למעשה אנחנו טוחנים את האפונה, אוקיי? ממש כדי לרסק את כל הקליפה שלה. אבל קודם בישלנו, העברנו למי קרח, כמובן לשמור על הצבע המדהים הזה. זה נקרא בישול ירוק. בישול ירוק. בינתיים, אנחנו יכולים לעשות כמה דברים במקביל, אז אני אראה לך שאני מרוקן את הסלק, חשוב מאוד ליצור דופן יציבה לסלק, כשאנחנו ממלאים בשר, שהוא לא יתפרק לנו בזמן המילוי שלו. ואם את רואה, בישול של הסלק, שמרנו את הסלק עדיין ברמה שהוא על דנטה. אוקיי. ולא יתפרק ולא הפך להיות אז נימוך. בשביל זה חשוב להקפיד על 45 דקות ולבדוק אותו, כי אנחנו לא רוצים סלק אוברקוקט. אם חשוב לנו צורת הגשה של המנה, אז אנחנו רוצים שתהיה אסתטית, ודרך שמירה על בישול נכון, אנחנו יוצרים דופן יציבה שתוכל להמחיל בפנים את המילוי. את האפונה את שמה בתוך הבלנדר. תעביר לי בבקשה את תפוח אדמה בזמן שאת ממלאה את הבלנדר באפונה. הוא בעצם ייכנס לנו לפירה. הוא יצטרף לתוך הפירה של האפונה, ואז אנחנו נקבל את הפירה שלה ואנחנו רוצים להגיע. ניקח תפוח אדמה שהוא מבושל. ומועך. פשוט מועך. יש לנו מתקן מדהים, ידני, שנקרא ממחה. אני אוסיף טיפונת שמן זית, לעזור לזה. רק יעשה יותר טעים. אז בעצם הפירה שלי, הקרם אפונה מוכן לקבל את הפירה שלך. בדיוק. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נחבר את שני המוצרים, ניתן לזה עוד איזה שניים, שלושה פולסים. כן, כי אחרת התפוח אדמה מוציא את העמילן וזה לא טוב לנו. מה שנשאר לנו למעשה עכשיו, זה רק ליצור צלחת, שאמרנו מקודם, העין אוכלת. נכון. לפני האף והפה, הריחות יתאימו לאף, ובסוף הכל צריך להתאים לטעם. יש א',
יש א'. אנחנו טיפה נטבל את הפירה על הצלחת, אוקיי? פשוט מאוד, מלח ופלפל. אני לא רוצה לקחת את הטעמים של האפונה ולא להעלים אותם. בואו נמלא. סלק. אני מתחיל למלא את הבשר. שים הרבה. אל תוך הסלק. נמלא אותו כמו שצריך. נניח את הסלק במרכז הפירה האפונה שלנו. הצבעים משגעים. מדהימים, נכון? נוסיף טיפה טחינה, על מנת לסגור את המנה, טחינה גולמית. וואו. אני כל כך שמחה שאתה סיימת, כי אני חייבת לאכול את זה. תאבון, יקירתי. תודה רבה.